אז אם גם אתם רוצים לדעת האם אתם יכולים לרכוש את הנכס הזה בתל אביב, בואו אני אגיד לכם. מחיר העסקה 4,300,000. בשביל שהבנק יאשר לי משכנתא, אני צריך לעמוד בשתי מבחנים במצטבר. הראשון נקרא אחוז המימון, השני נקרא יחס ההחזר. אחוז המימון אומר שהמינימום הון עצמי נדרש לטובת העסקה הוא 1,075,000. ואחרי שאני אביא את המספר הזה, הבנק יסכים להעמיד לרשותי משכנתא של 3,225,000, וככה אני אשלים את העסקה. בנוסף לזה, הבנק מבקש שאני אעמוד במבחן יחס ההחזר. המבחן הזה אומר שההחזרים לטובת המשכנתא לא יעלו על 40% ממה שאני מרוויח. כלומר, ההחזר החודשי לטובת הלוואה של 3,225,000 הוא 16,770. בשביל שהבנק יאשר לי להחזיר לו כל חודש 16,770, אני צריך להרוויח משכורת של 41,925. 40% מזה מהווים 16,700, ואי לכך אני עומד גם במבחן אחוז יחס ההחזר וגם במבחן אחוז המימון. בשביל ללכת על העסקה הזאת, אני גם צריך להביא מהבית 1,000,000 שקל, אבל יותר חשוב, אני צריך להרוויח כל חודש לפחות 42,000 שקלים נטו אחרי ההלוואות שלי. אם אתם עומדים בתנאים והדברים האלה מעניינים אתכם, תתקשרו ואני אעזור לכם להגשים את החלום שלכם.